מר שבלולי וגברת שבלולית. כתבה ריקי זקן. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית. עם בוא הסתיו פוקחים עיניים, משושים מותחים בשניים ושמחים עד השמיים. מר שבלולי וגברת שבלולית מהקונחייה יוצאים בזרועות שלובים, את את הם זוחלים. האדמה לך וגברת שבלולית חייכה, גברת שבלולית היום שמחה. אל מר שבלולי היא אומרת, אל תכעס על השמש שהיום היא לא זורחת, כי לחזור היא אף פעם לא שוכחת. היום אפור אך אל תעצור, כי בסוף תמיד חוזר האור. מגיעים השניים לשדה חרוש בוצי, את השביל ליד חוצים. בענף דקיק אוחזים מתנדנדים. ועוברת חיפושית, אמנם מהם שונה, אדומונת וקטנה, ולהם כלל לא אכפת, חיפושית מצטרפת עליהם למשחק. לפתע רעם וברק מפסיקים את המשחק. אף עלה חיפושית לביתה להסתתר, ומר שבלולי וגברת שבלולית מביטים בגשם באושר. מטפטף אחת ושתיים ויצאה קשת בענן בשמיים. התמלאה לה עוד שלולית ומשפחת שבלולים טובלים. גברת שבלולית אומרת, בוא נצחק, היום לנו הוא יום חג. סתיו הגיע לשמח כל חצב, כל עץ ופרח. מר שבלולי וגברת שבלולית אוהבים את השלולית, השלווים משושים ולצעוד בשדה הם ממשיכים.